יש, עשינו זאת. נקד גם לזה. בכל האינסטרומנטים הנפלאים, הנה. איזה זכות. אסתכל עמוק עמוק בתוך תוכי ירא שמשהו בך נמצא עמוק גם בי ואז אשאל אז למה אני כל כך מופעל האם אני מוכן לאהוב גם את עצמי? ואהבת לרעך כמוך, לרעך כמוך. שלום עליכם. ואהבת
ריח כמוך, ריח כמוך, הרי אני מקבל עליי את מצוות הבורא, ואהבת ריחך כמוך, ואהבת לריחך כמוך, לריחך כמוך. איזה פלא גדול. ערב טוב, חברים וחברות. זו זכות נפלאה לשבת פה. חיים, חיים לחיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. איזה פלא זה תה. תודה רבה על אבי. השם מברך אותך, אחי. אז זכות גדולה, פגש ככה. שלום עליכם. להיפגש ככה בהתכנסות של חברים. ביום רביעי בערב. פלא גדול. מה שרציתי לגעת. זה נקודה נפלאה על שקשורה בעצם לרצון העמוק שאנחנו רצון העמוק לצאת ממצרים. מצרים זאת לא רק ארץ, וזה לא רק היסטוריה. מצרים זה תודעה, תודעה עמוקה, זה דפוס עמוק שנקרא ארץ מצרים. כן. אנחנו בעצם נידחים בארץ מצרים. כן. נידח זה חוויה עמוקה של שילוב של שכחה ותחייה. זה לא רק נשכח, זה גם נדחה. חוויה שדחוי. ויש לנו תפילה עמוקה להצליח לצאת מהתחייה הזאת. מהמקום הדחוי. לפעמים המקום הדחוי זה בדיוק המקומות שאני מחפש להיות בהם. מקומות שבהם אני נעלם. זאת אומרת, לפעמים יש מקומות שאני מרגיש לא רצוי, מרגיש דחוי, זה חוויה אחת. אבל יש מקומות שאני נמצא בהם, ואז הנשמה שלי פשוט נדחית לה, והיא לא מוכנה להיות בסיטואציה הזאת. היא אומרת לי, שמע, אין לי בעיה שתהיה פה, אבל אתה פה לבד. אני לא מסוגלת להיות פה בהכרה. אין מצב. בסוד מה שאשתי קוראת, הלכתי תכף אשוב. תודעת הלכתי תכף אשוב, זו תודעה שאני יכול למצוא את עצמי, מסתובב איתה לפעמים חודשים, כשתלוי לי שלט על האף, הלכתי תכף אשוב. אני לא לגמרי בנוכחות. אני מתפקד לחלוטין, אף אחד לא יתפוס אותי. אני עובד בשעות קבועות. אני קם, אבל אני... אבל
אבל כנראה העלבתי באיזשהו שלב את הנשמה שלי בכזו אלבון שהיא פשוט לא הסכימה להיות שמה. סיטואציות שבהם ככה האישיות שלי לא יכולה להשתלב. ניסיתי להסביר לה שזה רק לתקופה. תקופה זמנית, ואז הכל יכול לחזור למקומו. יש לנו את הבקשה העמוקה לצאת ממצרים, לצאת מהדפוס הזה שנקרא מצרים. בקשת עומק נפלאה. כשאני מצליח לצאת ממצרים, מנקודת המיצר, אז אני מצליח לגלות דברים חדשים על עצמי, אבל בעצם, כדי לצאת ממצרים, אני צריך לעבור איזה מסע מסוים, אנחנו עוברים אותו כל הזמן, לא סתם אנחנו מזכירים יציאת מצרים כל הזמן, בבוקר בתפילה, בערב בתפילה, בקידוש, בכל מיני סיטואציות מזכירים את התודעה שנקראת יציאת מצרים, כי זה מין תרגול שהלב בעצם כשהוא שוכח איך יוצאים משם, הוא שוקע שם, אנחנו פוגשים את חוויית המצרים כל הזמן. אני פוגש כל הזמן חוויות לא פשוטות, ויש לי עניין לדעת איך לצאת מהם, גם איך לפעמים לא להיכנס אליהם, וגם איך לצאת מהם כמה שיותר מהר, איך לזהות אותם. כל זה הקדמה בעצם למה שרציתי לדבר איתכם. שזה בעצם, כדי לצאת ממצרים, אני צריך להסכים להיכנס אליה. כן, זה קשוח. זה קשוח מאוד, אבל אי אפשר לצאת ממצרים אם לא נכנסת למצרים. ואני לא מתכוון לחפש בעיות או מורכבות, אני רק מתכוון לדבר את הבעיות ואת המורכבות שקיימים. כן, יש לפעמים חוויה מסוימת שאם אני לא אדבר את הכאב אז הוא לא יהיה שם. כאב זה דבר כל כך מצער, חוסר הרמוניה זה דבר כל כך מצער. לפעמים אני אומר, אתה יודע מה? עזוב אותך. אל דבר על זה, זה לא יהיה שם. הכי טוב. הכל טוב. הכל טוב. פלא גדול. פלא גדול. הכל טוב. מויש אלי הילדים לא מדברים איתנו, הכל טוב. זה בסוד כזה שאני בעצם בחוויה לפעמים במקומות מסוימים שאני אומר, אם אני לא אדבר את זה, זה לא קרה. זה לא קרה. וההסכמה שלי להיכנס למצרים היא בעצם ההסכמה שלי לצאת ממצרים. זה עמוק, זה לא פשוט, זה עמוק וזה אפילו מפחיד, כי אני בעצם אומר, אני אשכרה הולך להשלים עם המצב שאני נמצא בו. אם כואב לי הלב, אם נפגעתי, ואני נוסע להגיד, לא נפגעתי, לא נפגעתי, לא נפגעתי, זה מדהים. אבל בעצם, כדי להירפא מהפגיעה, אני חייב להבין שנפגעתי. אני כל כך כועס על בן אדם מסוים, ואני כל כך לא אוהב להיות בן אדם עם כעס, אז אני אומר, אני לא כועס עליו, אני לא כועס עליו, אני לא כועס עליו, אני מכבד אותו, אני אוהב, אני מת עליו. למה? כי זה אבא שלי, כי זאת אמא שלי, כי זה האנשים הכי קרובים אליי, אסור לי לכעוס עליהם, אני בן אדם מוסרי. אבל מה, אני כועס עליהם חבל על הזמן, יש לי באיזה תת-קרקעיות בנפש, איזה מטרה עם התמונות שלהם, אני זורק לשם החיצים, אבל אסור לי לעשות את זה, ולכן אני לא כועס עליהם. רק אם אני בעצם אצליח איכשהו להיכנס לשם, אני אוכל לצאת משם. אם עוד לא הסכמתי להיכנס לשם, אני גם לא אצליח לצאת משם. שלום עליכם. פלא גדול. פלא גדול. תרבה. תודה רבה, יאללה. פלא גדול. ההסכמה שלי בעצם להיכנס למקום שאני נמצא בו היא היכולת שלי לצאת משם. הפחד
הפחד הגדול שלי זה בעצם להיכנס למקומות האלה, כי אני אומר, ברגע שאני יודע בזה, בכאב שאני, שנמצא בי, אני מפחד להישאר שם, ללכת לאיבוד לשם. לכן צריך לדעת לעבוד עם זה נכון, להיות שם נכון. צריך להיות מאוד מאוד כנה שם. סיפור נפלא שאימא שלי סיפרה לי אותו, מי שתחיה. אחד, לא זוכר איך קוראים לו בסיפור, אבל נקרא לו שם. אמרתי מקודם, מוישלה, תפס על השם הזה, שם יפה. לא קשור למשה. אז הוא נמצא עם התינוק שלו באמצע התחנה המרכזית, התינוק בוכה. איש אחד נמצא עם התינוק שלו, התינוק בוכה, אומר לו, מוישלה די, מוישלה תרגע, מוישלה תרגע. והוא מתחיל לנער אותו ולשקשק אותו, והתינוק צורח, והוא אומר לו, מוישלה תרגע, מוישלה תרגע. בא אליו איזה גברת, אומר לו, שמע, הוא תינוק, הוא לא מבין. אז הוא אומר לה, אני זה מוישלה. זה פלא גדול. עד שאני הולך עם הסיפור הזה כבר כמה זמן, אני לא יודעת מתי אני אכניס אותו, אבל... ידעתי שמתי שאני אספר אותו זה לא יהיה בתזמון הנכון, אז... המקום בעצם שמאפשר לצאת ממצרים, זה המקום שמאפשר לי להיכנס למצרים. פלא גדול. מובא בזוהר על הפרשה בו אל פרעו, היה צריך להיות כתוב, לך אל פרעו. למה כתוב בו אל פרעו? כי משה רבנו פחד לבוא פנימה. משה רבנו, פלא גדול. הוא אומר, עד עכשיו שבע המכות שהיו, דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, אלה היו החדרים של החדרים של החדרים שלפני הדבר הזה שנקרא פרעו. שורש העניין. עכשיו הוא אמר, בוא ניכנס. הוא עבר איתו מסע משנה תודעה במילים האלה, בוא אל פרעו, מבית לאלף, בוא בעצם. זה מילים מילה שמרמזת גם בצורת האותיות על כניסה מבית לאלף, מבחוץ פנימה. ותראה חדרים אחרי חדרים אחרי חדרים אחרי חדרים, פנימי, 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 עד שתוכל להגיע לשורש. זה כלל עמוק ונפלא. שמובא בשם האר"י הקדוש, אין הדין נמתק אלא בשורשו. זאת אומרת, עד שאני לא אכנס פנימה לנקודה, אני לא אוכל להבין בדיוק מה העניין. אין הדין נמתק אלא בשורשו. שמעתי גם בעניין הזה ממורי ורבי, שהשיר שאנחנו מכירים, חד גדיה, שיר נפלא, הוא עוסק בדבר הזה. הגדי אכל אותו החתול, החתול אכל אותו הכלב, הכלב הרביץ לו המקל, המקל נשרף מהאש, ובעצם המסע הזה זה מסע שנקרא אין הדין נמתק אלא בשורשו. כן, כי בהתחלה בעצם הוא אומר, מי אכל את הגדי? החתול. אבל הוא אומר, לא, זה לא החתול, זה החתול, הכלב אכל אותו. אבל הכלב, בעצם כל הזמן כשאני מתחיל לחקור חקירת עומק, אני מגלה כל פעם שיש סיבה יותר עמוקה ויותר עמוקה ויותר עמוקה, עד שאני מגיע לקדוש ברוך הוא. פלא גדול. שאלה טובה, שאלה טובה. האם אני אכאב ואתלכלך עד שירפא? זו שאלה מאוד טובה מה שאת שואלת. זה אומר שכנראה באמת אני יכול, אני כנראה אצטרך לפגוש שם קצת, אני אצטרך לעבור את מסך הסטריליות, כן, אני מסכים איתך. זה באמת מסע, כי בגלל זה גם אנחנו מפחדים. הוא אומר שאפילו משה רבנו, היה לו חשש להגיע לפרעו, שהוא שורש מאוד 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 עמוק, הוא שורש הכאב, מרמז בפרעו, והוא נקרא תנין בלשון הזוהר. פרעו נקרא התנין הגדול, התנים הגדול, ככה. מובא בספר יחזקאל, פסוק, אני שכחתי את ההתחלה שלו, התנים הגדול הרובץ ביהוריו.
אבל ההתחלה של הפסוק הזה היא חשובה, אבל שכחתי אותה. אולי אני אזכר בזה עוד מעט. הנני עליך פרעו, זה ההתחלה של הפסוק. הנני עליך פרעו, התנים הגדול, הרובץ בתוך יאוריו. בזוהר הוא מביא שהיאוריו של התנים הגדול זה האדוות שלו. כשאני חווה בעצם את שורש הכאב, אני בדרך כלל מה שאני חווה זה לא את שורש הכאב, אני חווה את היאורים של הכאב. אני חווה בעצם את ה... יש את הכאב שהוא כמו אבן, ושמוציאה אדווה, בתוך אדווה, בתוך אדווה, ואני חווה את האדוות, את היאורים שבהם רובץ התנים הגדול. הנני עליך פרעו. התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. אם לא אמרתי את הפסוק כמו שצריך, תסלחו לי. הקדוש ברוך הוא אומר בנבואה על ידי יחזקאל, תקשיב, תפסתי אותך. הנני עליך פרעו. עליתי על הנקודה. התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. זה מאוד מאוד מאוד, זה מסע של חיים, לעלות על הנקודה. להצליח לעלות על הנקודה, זה מאוד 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 עמוק. בגלל שעד שאני עולה על הנקודה, אני עדיין בתוך החדרים החיצוניים. אני עדיין בתוך היאורים. בתוך האדוות של הכאב. אני בעצם מנסה להילחם עם המקל, ולא עם האש ששרפה את המקל, ולא עם המים שחיבו את האש. אני עדיין בעצם בהשתלשלות של הדברים. אני מזהה שיש לי... אני מזהה שיש לי מקום שאני... אוכל שהוא לא טוב לי. ואני סובל מהאכילה הזאת. אני יכול לנסות להילחם באכילה הזאת, ואני יכול לחפש אותה כיאורים שבתוכם רובץ התנים הגדול. פלא גדול. יש פלא גדול ויש התנים הגדול. אני יכול לזהות שאני שמה באיזו סיטואציה לא נעימה, אני מאשן, אני מסתגר, אני יכול להילחם מול אותם תכונות, אבל זה עדיין היאורים שמכסים, בעצם זה עדיין האדווה שמכסה על שורש הכאב. אם אני אצליח לגעת בשורש הכאב בצורה שהיא מבורכת, בצורה שהיא נכונה, אז אני אוכל לרפא, כי אין הדין נמתק אלא בשורשו. זה דבר מופלא. אין הדין נמתק אלא בשורשו. אומר בוא אל פרעה, עד עכשיו משה רבנו עליו השלום הוא חשש להגיע לנקודה הזאת. כי בעצם בכל אחת מהמכות, כשהמכה הייתה מגיעה, אז בעצם הייתה הזדהות טוטלית באותה נקודה של משה רבנו. היה צריך לנקות את עצמו לגמרי באותה נקודה, להיות לגמרי, וזה היה צריך בעצם ריפוי. כתוב שהמכות, שלום עליכם, המכות שיצרו בעצם כאב מאוד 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 גדול מצד אחד, הם גם יצרו ריפוי מאוד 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 גדול מצד שני. נגוף ורפו. ככה מובא גם בדגל מחנה אפרים. שאותה מכה שהייתה הכאב, היא עצמה הייתה ריפוי. פלא גדול. היא בעצם גילתה שיש שם ריפוי מאוד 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 עמוק. על הגעת במקום של הכאב, שהיה במצרים, זה בעצם יצר, זה היה בעצם כאין כוח מנקה, כוח מרפא, שבעצם מאפשר ניקוי עמוק, ריפוי עמוק, משהו שיכול לאפשר. בעצם מצרים וישראל אלה תודעות מעבר לעמים. כשאנחנו חוגגים את ליל הסדר, את האגדה, ואנחנו שרים דם, צפרדע, כינים, אנחנו בעצם לא עושים... לא תופסים גובה, מה שנקרא, על מצרים, אומרים, ננה בננה, הראינו לכם מה זה, הכנסנו לכם מכות, אתם הרבצתם לנו, ואחרי זה אנחנו החזרנו לכם. זה לא המהות של האגדה. זאת לא המהות של האגדה בכלל. המהות של האגדה זה בעצם להצליח להיפרד מתודעת אחיזה במצרים. בעצם מצרים זה החיים שלי.
זה לא מצרים. זה החיים שלי, זה היום יום שלי. כשאני בעצם מצליח להיפרד מאיזה נקודה שאני הזדהיתי איתה לגמרי בחיים שלי, אז זה חתיכת מכה. אבל זה גם ריפוי. והמכה והריפוי, כמה שזה יכאב או כמה זה ירפא, זה תלוי בגודל הגמישות שלי. פרעו זה אותיות עורף, זה קושי. הפרעו שגם בתוכי שאני יכול לזהות, הוא מאוד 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 נוקשה שם, אין לו גמישות. אין בעצם את המתנה המדהימה שנקראת למידה. אם אני נותן למכה ללמד אותי, אז המכה היא לא מכה, היא בעצם נקודה של הפרדה. היא חלק של ריפוי. פלא גדול. ובעצם המסע שהיה בעצם כדי לצאת ממצרים, הוא מסע שהתחיל קודם כל דרך החדרים, דרך המקומות, בעצם דרך האדוות. אנחנו לא יכולים לגעת ישירות בשורש. קודם כל אני נוגע בכל מה שמסביב, בכל הדברים שמסביב. עד שיש לי מספיק ביטחון להגיד, עכשיו אני כבר רוצה לגעת בשורש. כי אני יודע שאם אני אצליח לגעת בשורש, אז זהו, המקום הזה יירפא. אם אני בכלל לא במסע של לגעת בשורשים, אז אני לא אצא ממצרים, כי אני בעצם, אני לא אעבור שם תהליך של ריפוי. בדרך כלל הדבר האחרון שבאדם מחפש כשיש לו מצוקה אמיתית, זה פתרון. כן, פתרון זה דבר שולי. כשיש לי מצוקה אמיתית, מה שאני מחפש זה הבנה. הפתרון זה תוצאה של הבנה, אבל אם אני אנסה למצוא פתרון בלי הבנה, אני נשאר עם אותה מצוקה. פתרתי אותה באופן רגעי כרגע מול דבר מסוים, אבל זה בכלל לא רלוונטי. אם אני אפסיק לעשן, אבל לא ריפיתי את הצורך שלי שממנו בעצם הגיע האישון, אז אני גם מתעלל בעצמי שאני מפסיק לעשן. חוויה לא נעימה. להפסיק משהו זה דבר נוראי. למה היא להפסיק לעשות משהו שהוא כל כך נעים לי? וגם לא עשיתי בעצם את הריפוי שנתבקש ממני בעומק. זאת אומרת שלא יצאתי ממצרים. מסע עומק. קודם כל אני מתחיל בעצם בלגלות את החלקים שמפריעים לי, ואז בסוף אני מגיע לנקודה שנקראת את האני הגדול. שבע המכות הן בעצם מרמזות על המידות הבסיסיות שאני פוגש אותן בהתחלה. אדם זה כוח ההישרדות שגורם לי לפעמים להרוג את עצמי אפילו. זה חתיכת מכה כשאני מגלה אותה, כשפתאום אני רואה מול העיניים שלי שאני כל כך הישרדותי ואני לא שותה מים, אני שותה חס וחלילה בעצם משהו שהוא, אני פשוט בעצם, אני פשוט חי את ההישרדות. אני חושב בצורה אינטרסנטית, אני מסתכל על הבן אדם שמולי בצורה של מה אני יכול להרוויח ממנו, כאובייקט ולא כאדם. אני מזהה שאני במכת דם. אני אעבור על שבע המכות האלה ככה בזריזות נפלאה, כדי שניגע באמת בנקודה שנקראת התנים הגדול. הצפרדע רומזת על הצפרדע רומזת בעצם על הרעשים הבלתי נגמרים שתופסים לי את הריכוז. צפרדעים יצאו מכל מקום למקום, אני לא מצליח בעצם להיות בנוכחות בשום דבר, הכל פשוט מרעיש לי. אני לא מצליח לשמוע לא את האחים שלי, לא את הבן זוג שלי, לא את הבת זוג שלי, לא את הילדים שלי, הכל בעצם חבורה של צפרדעים. אני אוכל זה צפרדעים, זה הכל פשוט מין היסטריה צפרדעית כזאת. הכינים, זה חתיכת מכה, אני מכיר אותה באופן אישי. הכנים זה ההפך מהכנות, וזה הנטייה שלי להגיד על כל דבר כן, על כל דבר כן, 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 כן. זה שותה לי את הדם של עצמי,
ואין שמה כנות אחת בסיסית בתוך המציאות שלי. הרוב מרמז על המקום שאני מעורבב לחלוטין. אני לא יודע איפה אני מתחיל ואיפה אני נגמר. זה יכול להתבטא בהמון דברים, זה יכול להתבטא בפגוש של האוטו שלי, וזה יכול להתבטא בבן אדם שבתור מלפניי במקולת, שחטף עליי ג'ננה ואני לא מבין למה, מה עשיתי. או מישהו העיר לי שהתקרבתי אליו יותר מדי כשדיברתי אליו, הבנתי שאין לי כל כך מרחק ברור של אני אתה. דבר זה כשאני פשוט, אני עמוס רגשית בצורה בלתי זה, ואני כל הזמן מדבר, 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 עומס גדול. דבר יש לו חוויה של מגפה. אני גם מעורר אצל השני את הדיבור שלו, והדיבורים בעצם נהיים לא דיבורים שמבטאים דברים טובים. כשנפגעתי מדבר אני מרגיש מרוקן לחלוטין. דיברתי עם בן אדם שיש לו עומס של ריבוי מילים. אני יכול לצאת אחרי זה פשוט עייף, מרוקן, אני רוצה לישון שבועיים. גם כשאני קולט שיש לי בעצם איזו הצפה, הצפה, הצפה כזאת, פנימית, זה נקרא מכת דבר. שכין. שכין זה חום, מכות חום. החמימות שלי בעצם היא הורסת לי את החיים. כתוב בזוהר, אלמלא כנפי ריאה שנושבים על הלב, היה הלב שורף את כל הגוף. החום שבי פשוט, פשוט לא מאפשר לי, אין לי דרך קירור, נשימה. יכולת בעצם להיות בסיטואציה ולא לא להיות מופעל באופן מיידי. ברד, קליפת סיביר, אני מוצא את עצמי בעצם בתודעת פריזר, לא מצליח, מי שמחבק אותי ירגיש שהוא מחבק קרש. מי שזכה לראות הקוסם ארץ עוץ, אז זה בחינה של איש הפח. אני זכיתי לראות את כל הפרקים בזמנו. הברד בעצם מכת קור מאוד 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 רצינית. חוויית המכת קור זה בעצם שיש חסימה על הלב, לא מצליח לבטא את הרגשות שלי. הגענו לשבע המכות, נכון? תודה. שלושת המכות האחרות, הרבה חושך בכורות. הם נמצאים בפרשת בו אל פרעו, כיוון שהם נוגעים בראש של הדבר, בכתר. יש ג' רשין, ככה מובה, שמתחלקים להרבה, לחושך ולבכורות, לתנים הגדול, לשורש הכאב. שורש הכאב הוא להיות לבד במערכה. לבד במערכה. אני לבד. זאת החוויה הכי כואבת שיש. מובא בסיפור הבריאה. בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את התנינים הגדולים. במדרש מובא שקדוש ברוך הוא הפריד בין התנין הזכר לבין התנין הנקבה. בין הלוויתן הזכר לבין הלוויתן הנקבה. יש דעה שאומרת שלוויתן זהו התנין. את הנקבה הוא מלאך לצדיקים לעתיד לבוא. מה שנקרא כשאנחנו אומרים לשבת בסוכת אורו של לוויתן, אז לוויתן שהוא כבר תקופה ארוכה שם מחכה. מלוח. והתנין הזכר נשאר בודד. התנין הגדול. בודד. עומק הבדידות זה הפירוד שבין זכר לנקבה, גם בתוך הלב, גם בתוך הנפש. כשאני אומר פירוד בין זכר לנקבה, אני לא אומר בין איש ואישה, אני אומר ביני לביני. זאת אומרת, לבד במערכה זאת חוויה כל כך קשוחה,
שכדי לא לחוות את נקודת הלבד במערכה, החוויה שנמצא לבד, אני יכול לעשות המון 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 דברים. אחד מהדברים שאני מנסה לעשות זה להיות מוקף באנשים. אני מוקף באנשים, אז אני לא לבד. אבל על מי אני עובד? אני עוד לא ביררתי את האיכות שלי, את האיכות שלי של בעצם הריפוי של הלבד במערכה הוא ריפוי עמוק. שעד שאני לא ארגיש שאני לא לבד במערכה, בלי להקיף את עצמי בכל הריפוד שנמצא מסביב, אני עדיין אהיה לבד. אחת מהחוויות הבודדות זה כשאתה נמצא עם המון המון אנשים ואתה מרגיש שם פשוט בודד. אתה נמצא באיזה ארוחה ויש שם המון המון צחוק ושמחה ויין ואולי גם בדיחה, שלום עליכם. אבל הלב מרגיש, מה שנקרא במרוקאית פשוטה, ארבינה. חבל על הזמן. זכיתי לגור תקופה ארוכה במושב מרוקאי קדוש, שם אני מדוד את הביטוי העמוק הזה, שאני לא יודע מה הפירוש שלו, אבל זה זה פשוט ככה, זה או ארבינה או אורבינה, אין לי את זה, אלא זה משהו בין שורוק לחיריק שם הולך, אבל זה יכולת להגיד גם באי וגם באו ביחד. אבל זה כאב גדול, הוא מגיע במוצאי שבת. הארבינה של מוצאי שבת. זה בדידות עמוקה. אתה אומר, אני לבד שם, אני לבד, אני לבד. יש לי משהו שם בפנים שהוא פשוט, אני לא יעזור להיות מוקף בכל האנשים שבעולם, אני מרגיש לבד. מכת הרבה, זה חתיכת מכה, הרבה מגיעים בהמונים. המונים, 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 והם כולם נראים אותו דבר. אתה אומר, בונה, זה אנחנו ככה. החוויה שלי זה שאני פה חלק מהמון אנשים, ואנחנו כולנו באותה סיטואציה, כולנו באותו כאב, כולנו באותו מקום, כולנו באותה הפרעה. המכת הרבה, בעצם הריפוי שלה, היא כשהיא באה לגלות לי, אתה לא לבד, נשמה. אח יקר, אתה לא לבד, אחות יקרה, את לא לבד. אתה יכול להיות עם מיליון אנשים שכולם נראים אותו דבר, אתם לא אותו דבר. אף אחד הוא לא אותו דבר. כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. גם אם כל האנשים האלה עכשיו ילכו לצבא והתלבשו בירוק, כל אחד הוא עולם אחר לחלוטין. לבד במערכה. המכה השנייה נקראת מכת חושך. מכת חושך היא בעצם המכה הזאת שכשאני לא יודע מה הייתי מחר. הרבה מהפעולות שאני עושה הן בנויות על מקום שאני מכור לאור, במובן הלא טוב שיש בו. כשאני מוצא את עצמי מכור לאור, אני אומר, העיקר זה יציבות בחיים. כשהעיקר זה יציבות בחיים, אני מוצא את עצמי מתארגן על דברים מאוד מאוד יציבים. אני מתחתן עם חתן יציב, עובד בעבודה יציבה וגר בבית יציב. אבל מה, אני בדיכאון קליני עמוק. כי שמתי לעצמי עיקר שהוא לא בטוח שהוא העיקר. לא בטוח שזה היה אמור להיות מה שאמור לנתב אותי בחיים. בהמון המון המון מהמסעות של החיפוש שלי אני צריך לחפש האם אני מפחד מהחושך. האם החושך מבחינתי זה מכה? האם מבחינתי חושך זה מכה? פלא גדול. החושך עצמו, ככה מובא בדגל מחנה אפרים, החושך זה מכה, נכון. אבל החושך גם יכול להיות הרפואה שלך, נשמה. הרגע הזה שאתה לא יודע, שאתה בין עבודות, או בעבודה לא ממש ברורה,
הרגע הזה שאתה לא נמצא בדיוק באיזה קשר ברור, זה מכה, זה מכה. אתה יכול למות מהמכה הזאת, אתה יכול להיכנס ממנה לחרדות תאומיות, כי אתה לבד במערכה, אבל אתה לא לבד. אתה לא לבד, כי החושך הוא ריפוי. הוא חלק מהריפוי. אם תדע לפגוש חושך, האור שלך יראה אחרת לגמרי. אתה תיגש ליציבות מתוך מקום של שמחה, כי עברת שם מסע בדרך ליציבות. לא ניסית לדלג על החושך. החושך הוא חלק גדול מהמסע הזה. המכה השלישית נקראת בכורות. בכורות זה בעצם החלק שהבכור הוא בעצם מרמז על הדמות שאפשר לסמוך עליה בבית. גם כאח, גם כילד. זה מרמז בעצם על הדברים שאני שם לעצמי ליתר ביטחון, שאני אומר, טוב, בכל מקרה על זה אני יכול לסמוך. אז אני לא לבד. מה קורה כשהדברים האלה הולכים? זה חתיכת מכה. כשאיזה ביטחון מסוים שהיה לי הולך, זה מכה. אבל זה גם ריפוי. כי אז אני בעצם יכול לרפא את חוויית הלבד במערכה. הגעגוע שנמצא בין הלוויתן הראשון לבין הלוויתן שנשאר לצדיקים לעתיד לבוא, הוא בעצם הגעגוע של החיים שלנו. כשאני מקשיב לגעגוע הזה, אני שומע בעצם את הבדידות של עצמי, ואני לומד לפעול איתה נכון. משה רבנו הבין שכשהוא בעצם כדי לצאת ממצרים, אי אפשר להילחם בחדרים שנמצאים לפני הכאב, לפני שורש הכאב, צריך לגעת בשורש הכאב, בבדידות. ויאמר אלוקים, לא טוב להיות האדם לבדו. אדם לבד זה לא טוב. זה לא טוב. אבל להיות בן אדם לבד או בן אדם לא לבד, זה לא תלוי בסטטוס החברתי שלי. זה תלוי בעוד הרבה מאוד דברים. אני יכול להיות מוקף באנשים, אבל להיות בודד, זה קורה לי. זה מין בית כזה שאני יכול לברוח אליו. בעצם השור של יציאת מצרים זה לרפא את הבדידות במובן העמוק שלה. לרפא את החוויה הבלתי נסבלת הזאת שאני לבד במערכה הזאת, לבד. אני מנסה לרפד אותה בכל מיני מקומות שהם לא ייתנו לי בעצם להרגיש את הלבד הזה. אבל בעצם המקומות האלה שאני מנסה לרפד, אלה מקומות שלא מאפשרים לי, הם לא מאפשרים לי בעצם לפגוש את עצמי. אני כל כך מפחד לפגוש את המקומות האלה, אני מפחד, אני אומר, לא רוצה לפגוש את המקומות האלה, לא רוצה לפגוש אותם, אני ארפד אותם בהמון המון אנשים של הרבה, בהמון ידיעה של חושך, בהמון בכורות, המון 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 נקודות ביטחון וסיוע. אבל יש לי מציאות שהחיים לא מאפשרים לי פתאום את הבכורות, ולא מאפשרים לי את האור, ולא מאפשרים לי בעצם את להיות מוקף באנשים, ואז אני פוגש שם את עצמי, בועל פרו. כשאני פוגש את עצמי, אני יכול לרפא שם משהו עמוק, ולתת לדברים להוליד אותי מחדש. מצרים מלשון צירי לידה. יש פה לידה שמבקשת להיוולד, הלידה של כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה. בעצם כדי להסכים להיוולד, אני חייב להתמודד באיזשהו שלב. הבורא קורא לי ואומר לי, בוא אל פרו. זהו. עד עכשיו נתתי לך לעשות עבודה פנימית מול המקומות בעצם של חיצוניות הבעיה, ועכשיו הגיע הזמן שאני נותן לך להתמודד מול הפחד הכי גדול שלך בחיים, מול עצמך. מול הפרעה שבתוכך. הוא הפרעה המפחיד ביותר. התנים הגדול. הנני עליך, פרעה התנים הגדול.
הנה אני עליך בתרגום האנגלית, I'm on it. אני עליך, אני על זה. הנה אני עליך, פרעו, התנים הגדול, הרובץ בתוך יעוריו. ברגע שאני מצליח לגעת בנקודה של הלבד במערכה, אני אומר עכשיו, משהו אמיתי יכול להירפא. כי אין לי שום ביטחון. עכשיו שאין לי שום ביטחון, בגלל מציאות החיים שקראה לי להגיע למקום הזה, אני מבין שעכשיו יש באמת אופציה אמיתית שאני אוכל לצאת ממצרים. אני ריפדתי כל הזמן, שמרתי איזה ריפוד ליתר ביטחון הזה שיש לי כל הזמן, שהיתר ביטחון הזה הוא בעצם לא מאפשר לי לצאת אף פעם ממצרים. הרגע הזה שאני אין לי את המקום הזה ששמרתי, אין לי את השפן בכובע, שאני באמת לוקח את הנקודה הקיומית בחיים, זה הרגע שבו נגעתי בנקודה. עכשיו אני נוגע בנקודה. זה עמוק מאוד. סיפור נפלא שסיפרה לי אשתי. אחד, רבי אחד גדול, קראו לו רבי חיים, אחד מתלמידי הבעל שם טוב, יום אחד הלך עם תלמידיו ברחוב, פתאום הם רואים איזה בן אדם אחד שהולך על חבל, מה שנקרא לוליין. והוא נעצר, והוא הסתכל על האיש שהולך על חבל, לא הוריד את העיניים שלו. וזה החתיכת חבל, זה לקח זמן. הוא מסתכל, הוא השתיק את כל התלמידים, הם היו באמצע לדבר איתו על דברי תורה. הוא אמר להם, לא, לא, אני חייב להסתכל על זה. כולו מאופנת, רואה את זה שהולך על החבל, עם הפה שלו, הרבי, כאילו הפה שלו ככה על הרצפה, והם מסתכלים, אומרים, בוא נה, הרבי הוא עובר עליו משהו, כאילו, בן אדם לוליין, אבל היינו פה באמצע איזה גמרה מאוד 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 רצינית שניסינו לפתור. מה כל כך חשוב בבן אדם שהולך על חבל? הוא הצליח להגיע, והסתכל עליהם, הסתכלו על הרבי, אמרו לו, תגיד רבי, מה כל הסיפור בבן אדם שהולך על חבל? אומר להם, אני אגיד לכם מה הסיפור. בן אדם הזה, הוא סיכן את החיים שלו עכשיו. אני לא יודע למה. לא מכיר אותו. אני רק יודע דבר אחד, הסתכלתי על התנועות שלו. הוא היה לגמרי לגמרי שם. בנוכחות מלאה. לא היה לו יותר מצעד אחד לעשות כל פעם. לא היה לו עוד אופציה לעשות עוד צעד אחד לכיוון זה, או צעד לכיוון זה. הוא ידע שהוא צריך לדייק עם כל צעד וצעד שלו, עם כל מחשבה ומחשבה שלו, להיות מכוון לחלוטין. אם לרגע אחד הוא היה חושב על 100 זהובים שהוא הולך לקבל, כשהוא יסיים את החבל הזה, הוא היה נופל בוודאי. בעצם חוויית מצרים היא האשליה שיש לי המון אופציות. אשליית ההמון אופציות היא זאת שאני בעצם משאיר את עצמי עם כמה וכמה אופציות בכל מיני סיטואציות, בכל מיני דברים, לשמור על עצמי, להבטח את העניין. יש בזה גם המון היגיון. זה אפילו אחראי. אבל זה קצת, בחלקים מסוימים של החיים אני מוצא את עצמי תקוע שם עם האחריות יתר שלי. לא מאפשר לעצמי לבוא אל פרעו, לבוא אל שורש ההפרעה. לבוא אל החלק הזאת שנקרא הפרעה אישיותית, או שהאישיות פשוט מפריעה לי. האישיות של עצמי. אני לא מצליח להגיע אליה, כי אני בעצם מרפד אותה, ומרפד אותה, ומרפד אותה. אני אפילו לא יודע ממש, מה ממש מתהלך שם. אני יודע שיש שם בדידות, אבל עוד לא הסכמתי לפגוש אותה, להיות שם קצת. יש בעצם בקשת עומק, להסיר את הלוט של העיניים ולראות מדי פעם את החבל הזה שאני הולך עליו, חבל קיומי שמחפש נקודת חיים מאוד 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 אמיתית. זו אותה נקודה שבעצם אני מרגיש ריקנות נוראית כשאני לא קשוב אליה. כאב עמוק שכבר לא רוצה לסבול יותר את המסביב של החיים. שאומר, אין לי כוח יותר למסביב הזה, לכל המסביב. תן לי את הנקודה. יש לנו תפילת עומק שכל אחד ימצא את הנקודה שלו, את הנקודה שלו.
את התנים הגדול. להצליח לעבור יאור בתוך יאור, בתוך יאור, בתוך יאור, מעבודה פנימית לנקודה יותר עמוקה, עד שבעצם לגעת באיזה נקודה שהיא באמת נקודה מכוננת בחיים שלי, שיכולה לאפשר לי לצאת היום ממצרים. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כיף חיי. אהבה, תני לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול אמת חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיים. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליים. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אל על. קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. חסד ומזל. חסד ומזל.
חסד ומזל. תודה רבה. תודה רבה.